בוקר טוב. אנחנו נאבקים משתי חזיתות עיקריות נגד אויבינו. חזית הטרור והחזית האיראנית. מול חזית הטרור, בנוסף לפעולות והחוקים החדשים והתקיפים שאנחנו מקדמים נגד המחבלים וסביבתם הקרובה, אנחנו פועלים במשנה מרץ גם נגד ההסתה. סיכמתי בסוף השבוע עם השר בן גביר על הקמת צוות משימה מיוחד כדי להילחם נגד המסיתים למעשה רצח נגדנו. בראש הצוות יעמוד השר לביטחון לאומי. הוא יקבל תגבור של חוקרים, שוטרים, פרקליטים, וזאת בתיאום מלא עם משרד המשפטים, ובהשתתפות גורמים מהשב"כ, צה"ל ומטה הסייבר הלאומי. אני מאחל לשר בן גביר, יחד עם כל חברי הממשלה, הצלחה במשימה החשובה הזו. מול החזית האיראנית, המאמצים שלנו אינם פוסקים, סיבה פשוטה. כי מעשי התוקפנות של איראן אינם פוסקים. בשבוע שעבר איראן תקפה שוב בחבית נפט במפרץ הפרסי ופגעה בחופש השיט הבינלאומי. אתמול איראן תקפה בסיס אמריקני בסוריה. איראן ממשיכה לשלוח נשק קטלני שפוגע בהמוני אזרחים חפים מפשע הרחק מגבולותיה. איראן מנסה לפגוע בלי הרף במדינת ישראל ובאזרחיה באשר הם במקומות שונים בעולם. ההתקפות של איראן לא ירפו את ידינו. לא נאפשר לאיראן להשיג נשק גרעיני ולא נאפשר לה להתבסס בגבולנו הצפוני. אנחנו עושים הכל ונעשה הכל כדי להגן על אזרחינו, ואנחנו מגיבים בעוצמה על ההתקפות נגדנו. אבל אני מבקש להדגיש משהו נוסף. איראן מנסה לפגוע בנו לא רק באופן פיזי, היא מנסה לפגוע גם במורל הלאומי שלנו. היא מנסה לערער את הלכידות שלנו כעם. שמעתי את דבריו של החיזבאללה, שלוחת איראן בלבנון. שמעתי את דבריו של נסראללה, שדיבר על ההפגנות נגד הממשלה, ואמר בסיפוק, מלחמת אזרחים בישראל מתקרבת. לכן אני אומר לנסראללה, אל תבנה על מלחמת אחים. זה לא יקרה. וזה לא יקרה משום שאנחנו באמת אחים. זה לא יקרה כי מה שנסראללה לא מבין, שאנחנו חיים בדמוקרטיה. בדמוקרטיה יש חילוקי דעות, יש ויכוחים, יש לפעמים הסכמות, וכשצריך, יש הכרעות. זה לא יקרה, ולא תהיה מלחמת אחים, כי אנחנו תמיד זוכרים שנלחמנו שכם אל שכם כדי להגן על מדינתנו ולבנות את ארצנו. אז בהזדמנות זאת אני שמח לאכזב את אויבינו וגם להרגיע את ידידינו. ישראל הייתה ותישאר דמוקרטיה חזקה ותוססת, דמוקרטיה עצמאית. אבל דווקא על רקע הציפיות של אויבינו, ציפיות החורבן ושפיכות הדמים שלהם, צריך להפסיק לדבר על דם ברחובות, צריך להוריד את גובה הלהבות, צריך להרגיע את הרוחות. זאת הקריאה הברורה שאני קורא מכאן, ואני מצפה מכל מנהיגי הציבור לומר דברים ברורים אלה. זה מה שהציבור הישראלי מצפה מאיתנו, וזה המסר הברור שאנחנו צריכים לשלוח לאויבינו. תודה רבה.